עכשיו נסביר על מנח עמידת 6. מנח שאנחנו מכירים אותו מהיותנו תינוקות זוחלים, עד לעצם היום הזה כמנח מוצע להרבה תרגילים. נתחיל במיקום. אנחנו לוקחות את שורשי כף היד ומקמות אותם מתחת למפרק הכתף. הברכיים יהיו מתחת לעצמות האגן, ובעונות כפות הרגליים בפוינט לוחצות חזק את המזרן. נקפיד על מנח ניטרלי וארוך של עמוד השדרה. אני רוצה ששיר תיקח את הקודקוד, תשלח אותו לכיוון הקיר הקדמי, ואת עצם הזנב לכיוון הקיר האחורי. ההתארכות הזאת ממש תרגיש לה כאילו הגוף מתנתק לשניים. בהוצאת אוויר פופיק נאסף פנימה, וזהו, נשארנו שם. שיר יכולה לקרוס בין השכמות. אני רוצה כל הזמן לתת לדגש, ללחוץ את כפות הידיים אל תוך המזרן ולהרחיק את החזה מהמזרן. אם שיר קורסת אל תוך השכמות, אז אני אנחה אותה לקרב בין השכמות, מעט החזה יורד לכיוון המזרן, ובהוצאת אוויר שכמות מתרחקות וחזה עולה. ניקח שוב, שכמות מתקרבות, חזה יורד מטה, הוצאת אוויר, שכמות מתרחקות, חזה מתרחק. מעולה. כמדריכת פילאטיס אני יכולה להשתמש במשוב חיצוני שנמצא אצלי בסטודיו, זה יכול להיות מקל, זה יכול להיות גליל. אני ממקמת אותו לאורך עמוד השדרה של שיר, ואני מחפשת למעשה 3 נקודות מגע. בין השכמות, זו אחת, השנייה תהיה בסקרום, והשלישית במצב אידיאלי גם של הראש. אז שיר כל הזמן תנסה לשמור על הנקודות מגע קצת יותר פה בשכמות, מעולה. תוך כדי הוצאת אוויר אנחנו נעלה למנח של פלנק. ניקח את בעונות ימין, נשלח אחורה, ננעץ אותן חזק במזרן. בעונות רגל שמאל יישלחו, יצטרפו, וכל הזמן אני רוצה לראות מנח זהה למה שהיה לנו בעמידת 6. המנוף גדל בפלנק, נקפיד כל הזמן על איסוף של הרחב בטני, עוד קצת הקירוב של הקשת המותנית אל תוך המקל, ופשוט נשאר שם. ננשום, נוציא אוויר, עוד הרחקה של כתפיים, עוד הרחקה של השכמות. וזהו, ברך, נרד למטה. תודה רבה.